אחד מהסוגיות החשובות ביותר בנושא ערב וישראל, במיוחד בעקבות הסכמי אברהים או הסכמי אברהם, שהיה בין אמירויות לבין ישראל, יחד עם זאת גם כן מרוקו, סודאן ובחריין, שניתן עוד להרחיב את ההסכם הזה לאחר מה שנעשה עם מצרים ב-1979, ויחד עם זאת גם כן נעשה עם ירדן, ההאשמית ב-1992, מביא אותנו אכן לידי נקודה הזאת, מה לגבי אותם יהודים מארצות האסלאם. כשאנחנו מדברים על הציונות, תנועה ציונית, אנחנו מדברים על הפוסט, עידן של פוסט שואה, וכרגע אנחנו מדברים בעידן של פוסט ציונות, פוסט מודרניזם, אנחנו מגלים דברים הקשורים לפליטים של ארצות האסלאם ואיראן, באיזו מידה בא לידי בזיכרון הלאומי והציבורי הישראלי, לצד הסכסוך שדיברנו על כך בין הארצות האסלאם, 79 ארצות האסלאם, ו-22 מתוכם 22 מדינות ערב, 57 מדינות האסלאם, סך הכל 79. האם הסוגיה הזאת שהסכסוך הוא אכן מקדמת דנא 1400 שנה, בעליות וירידות שהיו אך ורק היה בעניין סכסוך ישראלי פלסטינית או פלסטינית שאנחנו מכנים אותו, או בהרחבה היו לנו ימים יותר טובים כמו שמשה בן מימון ורב סעדיה גאון באנדלוס, באספניה, מה שנקרא בספרד, שאפילו היו כותבים את כתביהם יהודית ערבית לצד יהודית פרסית אצל הפרסים, לדינו וגם יידיש בארצות אירופה, והיה איזשהו השפעה הדדית על התרבות, הציוויליזציה המקומית, שהיהודים גם היו שותפים בכל הדברים האלה. אז לכן, כשאנחנו מדברים על ספרות המחקרית והתקשורת ודברים ברשתות חברתיות, ברדיו, טלוויזיה, שמציגים את זה, במיוחד ספרי הלימוד, אולי אנחנו רואים צד אחד של המשוואה הזאת, שוב מול בין 600 ל-800 אלף פליטים ערבים שברחו, שכל מדברים על נכבה, נחסה, 1948, אפילו אלה שהראו איתם בהצהרת בלפור, ב-1967, שגורשו מבתיהם, ומאידך אתה שומע ש7 מדינות ערביות באותה עת תקפו את ישראל עוד בהקמתה ב-1948, אחרי 3 שנים אחרי שואה, וכך ש900,000 פליטים יהודים הצטרכו, גירשו אותם מבתיהם בארצות נחר, והצטרכו להגיע לארץ ישראל בלא כלום. ובמיוחד שאנחנו נמצאים בשנת 75 להיווסדה של מדינת ישראל, יש דברים שבגור שיש מקום צריכים להרחיב, בנקודות האלה 600,000 כשאנחנו מדברים שהם עלו לישראל באותה עת בהעפלה בדרכים שונות שהיו צריכים להגן על המדינה בימים שאנחנו יודעים בטרם השואה, עד תלמידי הגאון מווילנה, תלמיד בעל שם טוב וסופות הנגב, 1889, תנועה ציונית, טמפלרים שבאו ליישב את ארץ ישראל. אנחנו אכן מוצאים את היהודים בני ספרד בכל אתר ואתר מחברון עד לג'נין, ג'נין מעזה עד לירושלים, בכל המקומות של אבות הקדושים, על אף מצבם הקשה,
עוד בימי האימפריה העות'מאנית היהודים התיישבו וזכו בהכרה והוקרה מצד השלטונות העות'מאניות שהיה באותה עת. בעוד שכרגע שאנחנו מכנים אותם אחרי מלחמת העולם הראשונה, 1917-18, והצהרת הלאומית 1917, שהם יכולים לבוא וליישב את ארץ ישראל, להקים בית לאומי בישראל, על אף שהובטח ליהודים בצד של לאומיות היהודית להקים בשתי גדות הירדן את הבית הלאומי שלהם. פתאום אנחנו פוגשים שמה שהם הבטיחו בסופו של דבר הבריטים לא קיימו. לבסוף יצא כך שתנועה ציונית למעשה אפשר לומר הדחיקה זמן כה רב את הדרמה הזאת שהיה, אם זה פרהוד והפוגרומים שהיו שם לא באו וגם כן כל הנזקים שנגרמו להם, אנשים שנהרגו, ויותר היה פוקוס על שואה של יהדות אירופה, ומה ניתן לעשות בעבורם, בעוד שבין 600 ל-8,000 יהודי ארצות האסלאם, ה-11, 17 מדינות שהם גורשו גם ב-1979 אצל יהודי איראן, לא תמיד באים לידי ביטוי בספרי הלימוד, על אף שדווקא בימי בנט יש את הדוח שבני המזרח שגילו, פתחו, ומה ניתן לתקן בדברים, על אף שאהוד ברק בזמנו הוא ביקש סליחה על אוזלת ידם, או שקליטה הלא נאותה שהיו צריכים, והיחסי אפליה וקיפוח שתחושות שהם סבלו בהגיעם לארץ מארצות מוצאם. אני יכול להזכיר בנידון את מה שהיה באיראן, שאנחנו שומעים מאנשים שחוו את החוויה הזאת. יהודי איראן אנחנו מדברים מעל שנות דור, אנחנו מדברים על יותר מ100 שנה, שנמצאים בארץ ישראל וישבו את ארץ ישראל, אם זה בירושלים, אם מחוץ לירושלים, אם זה במושבים, אם זה פעלו ועשו וקשרי מסחר שהיו ביניהם, שדרך עיראק, דרך בוכרה, דרך אפגניסטן, הם היו מגיעים לארץ. אבל כשאתה בוחן לגופו של עניין את הדברים, עוד בטרם 1979 והמהפכה האסלאמית, היהודים ראו כחאג', ראו כעלייה לרגל לארץ ישראל, במיוחד לכותל המערבי, את הדבר הנשגב ביותר. דבר שני, בטרם המהפכה יש לנו, אנחנו יודעים, לעליות של יהודי איראן במשברים שנוצרו באותה עת, והיחס שלהם לפי צדקיהו הכהן, אם אני לא טועה, יש את הספר על איראן, שאה של איראן, והוא כותב את הדברים האלה והתחושות של הסוכן מהסוכנות היהודית, שהיה Jewish Agency, והתחושות שאנשים הלכו לשם, הקליטה לא הייתה נאותה, ולאחר מכן התחושות הקשות שהיו להם כלפי השלטונות בישראל והאפליה שהם חשו, כל הדברים באים לידי ביטוי בספרו וכל ההתכתבויות שאכן מובאים שם. אחד מהדברים הקשים ביותר שחוו היהודים בהגיעם לארץ, על מנת לקבץ אותם ולגבש אותם מכל ערי השדה אחרי שמכרו את דבריהם, לא היה טיסה ישירה לארץ, על מנת להבטיח להם מקום נאות, שיכון, ובזמנם במעברות, עד שהם הגיעו לשיכונים, בפריפריה, כמו שאחד משרי חוץ בזמן אהוד ברק אומר, שהם הגיעו, אז שרקו אותם ככל הים בנגב, ובדרך הזאת זו הייתה קליטתם שהם בעצמם
יבנו מתוך החול את ההתיישבות היהודית במקומות האלה. ויהודי איראן אכן בטרם המהפכה הם עברו ממש תלאות דרך הסוכנות היהודית, ובאחד מהדברים האלה שהיה שבבית קברות בהשתיה, בין 3 עד 6 חודשים הם צריכים להתקבץ. מה זה בהשתיה? זה בית קברות. בבית קברות בנו צריפים במצב לא אנושית, והאנשים היו צריכים לגדל ילדיהם שם, לבשל שם במקומות האלה, על מנת להבריח אותם, על מנת לאפשר להם שבאל על יגיעו, וכשהם הגיעו לארץ גם עברו תלאות עד שהם הגיעו מקריית שמונה עד לבית שאן, מבית שאן עד לנגב, מירוחם עד לשדרות, שדרות וקריית גת, ולאפשר להם במקומות האלה להתקבץ, להביא אותם לארץ, ולאו דווקא להגיע למרכזי הערים. אז אם כן, הדברים האלה וחיסול עמדה מסוימת של הקהילות היהודיות במקומות האלה מעלה שאלות רבות ביותר. באיזו מידה ואיך נעשה, והדברים האלה איך באו לידי ביטוי בנקודות האלה מצד של אותם הגופים שעסקו בקליטתם, אם זה בארץ, אם זה בפריפריה. אחד מהספרים החשובים ביותר שבנידון שנכתבו בעצם זה סיפור של פרופסור טריאגו, ובכך באים לידי ביטוי את הדברים והתחושות שהיו בקרב אותם העולים שהגיעו מתוך מה שנקרא, מתוך אידיאולוגיה יהודית, יהודית וציונית שהגיעו לארץ, לבין אלה שאכן נשארו. וכשאנחנו מדברים על הקהילות האלה, אנחנו צריכים לדון לגופו של עניין מה עבר עליהם עד שאכן הגיעו לארץ, כמו שהסברנו לגבי יהודי איראן, גם כן לגבי יהודים האחרים. יוצא כך, בכנס שהיה ב-2013, פרופסור שמואל טיגנו, עכשיו בא ופתח את הנושא הזה, ובעקבות זאת גם כן כתב את הספר שלו בעניין חיסול קהילות ישראל בארצות ערב ואסלאם, ומקור הנתונים שמובאים שם בספר בצרפתית ב-2009, הספר הוא בעצם אוסף של, אפשר להגיד, מאמרים בערכיית שמואל טיגנו, מחברי המאמרים, יחד איתו בעריכה יש לנו את רות טולדנו אטיאס, אסתר מאיר גליצ'נשטיין, וכמו כן יש לנו את מוריס רומני, רומני, ריצ'רד חיון, ירון הראל, רפאל באלי, ויגל בן נון, וג'ק טייב, ואורלי רחימיאן. והדברים האלה, למה יש שם חשובות מבחינת הדברים שנכתבו, יחסם של ארצות ערב, ארצות האסלאם, לתנועה הציונית, וגם כן בעקבות זאת היהודים ו900 יהודי שהם גורשו מבתיהם, נידונו להגירה, עליו שבאירופה נידונו לא רק להגירה אלא גם להריגה. מתחילת המאה ה-20 עד שנות ה-70 אנחנו מגלים 900,000 יהודים הוצאו מ10 מדינות ערביות ומוסלמות, על פי טריגנו, ממרוקו עד לעיראק, מטורקיה עד לתימן, וארצות בהם ישבו השם במשך 25, זאת אומרת 2,500 שנה, או 2,000 שנה אחרי שהם יצאו ממדינות הרי חסרי כל.
ובעצם נקודת המפנה שאנחנו מוצאים בדברים האלה שהם גורשו, דווקא אם מדברים ב-600,000 לבין 800,000 ו-900,000 יהודים שהמגורשים, דווקא הרבה יותר הם עלו למדינת ישראל מאשר מדינות אחרות. אומנם 300,000 הם היגרו לצרפת, אלה מדינות צפון אפריקה שהיה להם סרטיפיקטים. אני מתאר לעצמי שאלג'יריה היה, וגם כן טוניס שהרשו לעצמם הגיע לצרפת, אבל אותם צאצאים מהגרים הם מהווים כיום רוב רובה של הקהילה היהודית בצרפת, ויחד עם זאת המרוקאים שבאושר המוזיקלי שלהם ואושר התרבותי שלהם שאכן הגיעו לארץ. בתופעה הזאת יש לנו רב-ממדיות ורב תרבותיות שמגבש את השיח הציבורי שנדחק אולי על ידי ממסד הישראלי. ההגירה הנשכחת, מה שתידנו בא להסביר forgotten exodus, הביטוי הנפוץ ביותר אולי, ביטוי זה בא לצנזר הלכה למעשה את התקופה, מה שנקרא החריגה או משמעותית בהיסטורית של התופעה הזאת, שהדברים האלה לא באו לביטוי, רק אחרי קלינטון אנחנו מגלים בעניין של, אם אנחנו מדברים על פליטים פלסטינים שיצאו מכאן, שבכלל לא היה מדינת פלסטין, אלא פלישתים, זאת אומרת פלסטינה, אדריאנוס נתן את השם הזה, ב-1964 באו ואמרו, אז אם יש פלסטינה, אז אמור להיות הפלישתים במקום הזה, זה העם הזה, עם מיוחד, אבל בעניין החלוקה, אתה לא מוצא את הפלסטינים או פלסטינים או פלסטין. גם בקוראן לא מובא שם הזה. לכן יש חלוקת הארץ על פי אומות המיוחדות ב-1947, דווקא כ"ט בנובמבר, דווקא זה היה בין שתי, בין ערבים לבין יהודים. זה מה שהיה. בהמשך אתה מגלה את הביטוי של התהליכים שנעשו על מנת להוציא אותם את קרבם. ראשית כל היה נידוי כלל ערבי מוסלמי, והתופעה הזאת של קהילות יהודיות הודרו מהאוכלוסייה המקומית. אומנם היה להם גטאות משלהם, אבל בשל האמנסיפציה יכולו להרשות לעצמם אולי לצאת, אבל כשבקום המדינה אז נהיה הרבה יותר דגש עליהם, כן, סוכנים ציונים, וכל המדינות אשר גירשו את היהודים, יותר אפשר להגיד ששייכים לעולם המוסלמי בתקופה הופעת הלאומנות ולאומיות הערבית, במיוחד לאחר מלחמת העולם השנייה, חאג' אמין אל-חוסייני, ולפני כן גם כאן אנחנו מגלים את מה שנקרא אנטישמיות אסלאמית. זה ספר במיוחד שיצא בדברים האלה, שאולי על מדף של הספרים אתה לא יכול למצוא, אבל אחד מהאורחים הוא פרופסור מייל ליטווק. ויש לנו בהיסטוריה את כל הקהילות האלה, בין 11 ל-17 קהילות שהוחרבו, התופעה נמשכה באופן אקטיבי במשך 30 שנה, ב-1930, אפשר להגיד 30-40, בעלייתו של היטלר והלאומנות שם, והפשיזם שם במקום, ועד שנות ה-70, ולא נזכיר בכך את כל העלייה המונית שהייתה בשנות ה-70, של מארצות מזרח אירופה, וגם בשנות ה-90, עלייה ברוכה שהגיעה לארץ. אבל בעניין של נידוי כלל ערבי מוסלמי, יש לנו את ההתפתחות של התופעה, משתנה מתקופה לתקופה לפי אזורים ורפאים שני, אבל אני, בהדגש שלי בנושא האיראני, אני יכול לבוא ולומר, דווקא יש לנו משבר מוצדק, 1954, שיש יהודים שעולים עם כל הצבאות שבהשתיה ובבתי קברות ששיפנו אותם לארץ, ובספר צדוק הכהן הדברים מובאים, ובהמשך המודל העיקרי
שאנחנו עוד, על פי זה אנחנו יכולים בעצם לאסוף את הנתונים ולהשוות בין כל המאורעות האלו שהביאו אותם לידי כך, אם זה בגדד היה, ששמעתי זאת מפי יהודה שנהב, בסוציולוגיה של הסוציולוגיות בעצם ישראלית, מה שעבר במדינות האלה עד שהם עלו לארץ, אם זה בבגדד, אם זה פרהוד שהם עברו, ואם זה שחוו את החוויות האלה בארצות אסלאם ומדינות הארץ, להגיע לארץ על מנת לבנות את המודל הדינמי שלהם, כולל זאת אומרת עם עושר ההיסטורי, מוזיקלי, לאחר שגירשו אותם מארצות האלה והודרו, ועל מנת להקים זאת אומרת להיות שותף להקמת מדינת ישראל, או מה שנתן לכנות בו תקנון היהודים, דה פקטו הדומה תקנון היהודים של משטר וישי במדינות האלה, שהיה למשל בצרפת בתקופת מלחמת העולם השנייה, ובהגיעם לארץ יש לך את הדברים האלה שהם חוו, זאת אומרת במדינות ערב ואסלאם, אולי פחות באיראן, כיוון שרזה שאה הוא היה פרו-גרמני, על אף שהוא לא אפשר שיפגעו ביהודים באיראן, בכך רואים בו ככורש הגדול. אבל כשאנחנו מדברים על תקנון נגד היהודים, תקנון אנטישמי, כל זאת על מנת לבודד אותם, כמו שאנחנו מצאנו אותם בנירנברג, שלילת האזרחות, הסגר, מאסר האנשים, הטלת הגבלות המשפטיות, גזרות כלכליות ואפליות סוציו-אקונומיות ופוגרומים שעשו במקומות אלה. אמנם, שוב אני בא אומר, הדברים האלה, על פי נתונים שהדברים שהוכנו, על פי דברי הסבר של שמואל טריגנו, אבל אנחנו צריכים לדון לגופו של עניין כל אחד ואחד מהמדינות האלה, ומה שעבר עליהם שנדון אותם בהמשך. בהמשך, למשל במצרים, השלילת האזרחות הייתה, זאת אומרת, אומנם ב-1400 שנים של האסלאם, שהעולם מתחלק לשתיים, דארול חרב, דארול אסלאם, היהודים היו נחשבים כאזרחים מדרגה שנייה, אבל בימים האלה זאת אומרת, אנחנו מדברים על כך ב-1900 אחרי מלחמת העולם הראשונה, 1914-18, יש סעיפים שבתקנון היהודים שמדבר על הסגר, מדבר על הדרה והגירוש שלהם, למשל בסעיפים 4-6, כבוד טריגנו מביא את זה, בעניין פגיעה ראשונית בזכויות היהודים, ילידי אותו הארץ, מצרים, חוקי האזרחות שלה ב-1927-29, גם כן היו מבוססים על זכות הדם, המוצא והדת שמחבר אותו לארץ מולדתו, עליו שאתה יכול לבוא ולומר, אוקיי, 2000 שנה יהודים אפילו שהיו בגלות ישבו שם בארצות אסלאם, מצבם הרבה יותר שפיר אולי היה כאזרחים מדרגה שנייה מאשר גטאות שלנו, אבל באירופה הם עברו אמנסיפציה בתקופת האנלייטמנט ונאורות, ואחרי מה שנקרא 100 של ימי ביניים, היה מצבם שפיר יותר, אבל בעקבות השואה אפשר לומר שהורע מצבה. בהמשך אנחנו חוקי אזרחות ב-1927-29 במצרים, אנחנו מגלים בוועידת 1927 עצמאות מצרים, המלך פרוק בהחמרת חוקי האזרחות, וחוקי האזרחות יש לנו שינויים בהם שחלים 1950, 50, 53, 56, והיהודים, הילידים נהפכים לחסרי נתינות. למשל, יש לנו 40,000 יהודים נהפכים לזרים במצרים, ושלילת האזרחות שלהם האנשים האלה שעובדים למען מדינות עוינות,
ושאין להם קשרים עם מצרים. ב-1956 או 54, שיש לנו את ההפיכה הצבאית, הפיכת הקצינים, האנשים האלה מוגדרים כציונים לכל דבר, ביטול אזרחותם היהודית, כיהודים, אפילו שהתקבל לפני 1948, מלווה בשלילת כללית של האזרחות היהודים, הילידים והזרים, והם פשוט מודרים ומגורשים חסרי כל למקום שדווקא יכול להיות ארץ ישראל. ואם כן, ב-1950 יש לנו לצד של שלילת האזרחות מהיהודים שעוזבים את עיראק למשל, או לוב ב-1951, אנחנו מגלים במעמד האישי, כפיית מעמדם האישי, דתי ללא מוסלמים, כמו שמדע רוחל דרום אסלאם, ואלה שהם צריכים אחלה זימי, ובכך ספרו של יוסף שריפי, שכתב בפרסית, שהוא מביא את כל המהלכים האלה, דווקא באיראן, מה שקרה בארצות האסלאם, במיוחד בוגר מג'לסי, אלומי בוגר מג'לסי, שהוא היה אחד מהעולמה שהשפיע ובעצם שם את חותמו בתקנות היהודים האנטישמיים, ולהחשיב אותם כאזרחים מן הנשמה, ואפילו לראות אותם כנג'ס וטמאים מהגטאות שלהם, ואם הם קשורים אפילו לא יכלו לצאת. לכן הביאו את היהודים לא רשאים להצביע ולמלא תפקיד פוליטי, גם כן כבלוב, כבעיראק, כבמצרים, הם הורשו לצאת ללא כלום ולהגיע לארץ ישראל, ומאז יצא מתוק שהיהודים הם שותפים, יהדות המזרח שותפים באושר שלהם, אושר התרבותי ציבילטורי שלהם, להיות שותפים על אף כל הצלחות שבדרך, הגיעם לארץ והשיכון שלהם ופיזור האוכלוסין, להיות שותפים למעשה והמפעל הכביר הציוני על מנת להקים בית מושבם בארץ ישראל. אז אם כן, בהמשך לדברנו, יש את איך הדברים האלה בא לידי ביטוי. אפשר להגיד, כמו שטריגנו מביא את זה, הסגרו מאסר האנשים, ואנחנו רואים את זה בדומה לכך גם כן בגרמניה, ב-1933, ניתוק קשרי הדואר עם ישראל, בכדי לבודד אותם, חרם שמוטל על ידי הליגה הערבית, על אותם יהודים שנמצאים שם אזרחים מדרגה השנייה, לקיחת בני ערובה ממשפחותיהם של אלה שכן קיבלו דרכון, ובשביל לא להנפיק דרכונים ולאפשר להם לצאת. למשל בעיראק, ב-48 נסע ליהודים לעזוב את המדינה, בלוב, 1950, למה להרבות, ובמיוחד מאחורי כל הדברים האלה, מובא אידיאולוגיה פרו-נאצית גרמנית, שחאג' אמין אל-חוסייני, כאחים המוסלמים, שאפילו לחאג' אמין אל-חוסייני בספרו הדברים האלה של אדי כהן, חוקר בכיר בנושאים האלה מובא. ב-1950 חוקי אזרחות מדברים על היהודים שלא זכאים יותר לקבל דרכונים או אישור אזרחית מלוב, אישור יציאה אשר חידושו לא בטוח. 1954 גם ניתוק קשרי דואר עם ישראל, ויש עלייה לישראל היא מוגבלת, ותיירות לישראל נסה. בתימן 1949 בעקבות בעצם היווסדה של מדינת ישראל, נאסר באופן רשמי כל היהודים לצאת מהמדינה, לא לתת בעצם אחרי שואה איומה, ש1.5 מיליון ילדים נהרגו ו6 מיליון יהודים נהרגו בכבשני האש של הנאצים, בירקנאו, אושוויץ, ועל אדמות פולין. פתאום אנחנו מגלים את האחים המוסלמים, אנחנו מגלים את החאג' אמין אל-חוסייני, הפרו-נאצי, שגם כן משפיע בתוניס, 1956, ניתוק קשרי הדואר בישראל, בסוריה, ו73 תקשורת עם החוץ עוד פעם נאסרת, ויש לנו פרשייה של אלי כהן, שמאפשר לנו לגלות את הדברים והקשרים שהיו
במקום הזה שיש לנו חובים לו חוב גדול, לאילו כהן זכר וצדיק לברכה. ובהמשך במרוקו ב-1956 ו-58 יש את הנפקת דרכון שמקשים עליהם לקחת בני ערובה משורותיהם של אלה שכבר קיבלו דרכון, לאחד מאפשרים, אחד לא מאפשרים. ב-1958 ניתוק קשרי דואר אפילו מישראל, איראן 1980 מקשים על בעצם הנפקת הדרכון, וכל מי שאחרי חוזר הוא נידון למאסר, ואלה שהם עזבו בדרכם לארץ גם כן מוצאים את הדברים, ואני ביתר שאת אני ארחיב בנידון. אז יוצא לנו כך לגבי אותם יהודים ב-1978-79 בתקופה הזוהר מ-1953-50 79, 25 שנה, יש לנו תקופה של מוחמד רזה שאה פהלווי, קודם לכן 1921 עד 1941-44, עם מלחמת העולם הראשונה, השנייה, אנחנו מקבלים את איראן החדשה, איראן המודרנית, דווקא בתקופת השושלת הפהלווית, שלאו דווקא פרו-ישראלית, אבל בסופו של דבר יודע לגשר בין רוסיה לבין שני קולוניאליסטים, מצד אחד ברית המועצות, מצד אחד צרפת ובריטניה, שכל אחד מהקולוניאליזם שאנחנו מדברים כרגע, בקולי קולות מדברים על זכויות האדם, בסופו של דבר אתה מגלה מה הם לא עשו למדינות, אם זה צרפת במדינות אפריקה, עם בריטניה במזרח התיכון, שהם שדדו את כל אוצרות המדינה, ואחת זאת עם רוסיה, שמדובר היה בעצם 21 מדינות שהם כבשו, מתוכם אחרי 1992, פרסטרויקה וגלסנוסט, שיכלו איכשהו להתנתק מהחבלי, מה שנראה, שחיברו אותם לברית המועצות, גם מלחמת התרבות ולבנות התרבות, ובסוף הזה אתה רואה את מלחמת רוסיה ואוקראינה, איך זה פעל ועשה. אבל לגבי איראן, אפשר לומר, באיראן, כיוון רזה שאה, גם מוחמד רזה שאה, חיפכו כמדינות בלתי מעורבות, נוטרליות, הם חיפשו דרך על מנת לא להיכנס למלחמה, על אף שהם נכבשו גם במלחמת העולם הראשונה, גם במלחמת העולם השנייה. ניסיונות הברזל של רזה שאה בנה על מנת, מתוך המיסים שהוא הטיל על מה שנקרא סוכר ועל התה, היה בסופו של דבר שאפשר להעביר את מה שהיה דרוש בעצם לרוסים, על מנת שלא ייפלו בידי הפלישה הגרמנית במקום. אבל האיראנים, יחסם בתקופת הרבה יותר אוהדת הייתה ליהודים, כיוון שראו אותם עוד מימי כורש הגדול, עוד מימי, גם בימי שושלת הפהלווי, כשותפים גם כן בקשרי מסחר, גם סולל בונה וגם כן הפירות והירקות, וגם התחמושת שישראל סיפקה לאיראן, וגם כן ידע ביטחוני על מנת לבנות את שב"כ האיראני, שקראו את זה סב"כ, שהדברים האלה התהפכו עם עליית האסלאמיסטים באיראן, והחשיבה של החאג'ימין אל-חוסייני, החשיבה של האחים המוסלמים, אם זה וילאיית הפקיה, אם זה שלטון אנשי דת, עלייתו של חומייני, שבא להתנגח עם ישראל ולנתק כל קשר עם ישראל ויצאו כסרטן הגדול וסרטן הקטן אמריקה וישראל, ואפילו לסוף את דגליהם. בהמשך, אם אנחנו רוצים לסכם מה היה, איך בא לידי ביטוי בהשוואה לאיראן, למדינות האסלאמיות והערביות,
הגיעם לארץ, גם היו הגבלות משפטיות עם הטלת הגבלות על חופש היוזמה וההתחברות, ערביזציה ממשלתית ומה שנקרא אפוטרופסות לאגודות וקהילות יהודיות, אם אנחנו מגלים בלוב ב-1953 עד 1960, הוטלו היהודים הגבלות וחרם, גם כן איסור למועדוני ספורט, מכבי והלאמת כל הנכסים שהיו בידיהם, פסקי דין שמאנסים את היהודים הלובים, עם קרובי משפחה שלהם בישראל להירשם למשרדי מה שנקרא החרם הלובי, 90% כבר עזבו, אז ב-57 גם מבחינת היבטים המשפטיים שרצו להגביל את היהודים, גלותם של יהודים ב-58, פירוק הקהילות היהודיות וכל היהודים העלו תחת פיקוח מפקד לובי, ב-60 נאסר על יהודים לרכוש נכסים חדשים, וב-1960 סגירת בתי ספר של אליאנס, במקום שאפשר לבוא ולומר ולהרחיב בנידון אחד, למשל בהשוואה, מחקר השוואתי עם איראן, שספר חדש שיצא על שם אסריאן, שדוקטור גואל כהן, פרופסור גואל כהן מאנגליה אכן הוציא את הדבר הזה גם באנגלית וגם בפרסית, יצא לצד של סיפור של צדוק הכהן, שמבאר באמת מה עבר על היהודים האלה בעלייתם לארץ, מה עבר ליהודים ואת הנקודות המשפטות בטרם המהפכה האסלאמית 79 ולאחר המהפכה האסלאמית שבאים לידי ביטוי בסיפור של יוסף שריפי. מבחינה מחקרית, אנחנו מגלים את החשיבה האסלאמיסטית, חשיבה של חאג' אמין אל-חוסייני, חשיבה של אנטי, זאת אומרת, אנטי יהודית שבאה לידי ביטוי לאנטישמיות אסלאמית, אנטישמיות לא רק בארצות אירופה, גם כן במדינות האלה שפעלו ועשו נגד היהודים. איך הדברים האלה באו לידי ביטוי בלבנון? נראה את זה בהמשך. הדברים שבאו לידי ביטוי בלבנון, ב-1947 סטודנטים יהודים גורשו מאוניברסיטאות ביירות, ולא נשכח שדווקא ביירות היה מרכז, דפוס, מרכז אינטלקטואלי, שהיו כמה אוניברסיטאות שלמדו שם, שגם יהודי איראן ויהודים מארצות סהר אפורה, מה שנקרא מזרח התיכון, היו מגיעים למקומות האלה, שאם זה אוניברסיטה האמריקאית, לצד עוד אוניברסיטה בלבנון, שלא רכשו רק מקצוע, גם כן מבחינה אינטלקטואלית, הייתה קרקע פולש שווייץ של מזרח התיכון, דווקא היה לבנון, עד שהתחילו, אני חושב, 15 שנה מלחמת אזרחים, וביניהם אם זה דרוזים, אם זה שיעים, אם זה מרונים, ואם זה סונים לצד הפלסטינים, שאכן בהגיעם לשם גם כן דרדרו את המצב לעוד יותר. אבל ה-1947, יחד עם ההיווסדה של מדינת ההכרה והכרזת מדינת ישראל והכרה בינלאומית במדינה הקטנה הזאת, יש לנו סגירת האגודות היהודיות במה שנקרא מועדוני ספורט המכבי, גם שם יש לנו איזשהו פסיפס רחב להדחיק רגליהם של אותם היהודים, וכל אלה שפוטרו ממשלות, ממשרות ממשלתיות, דיספו על תמונה נוער יהודים. גם בעיראק היה לנו כזה דבר שבשנות ה-20 אחרי מלחמת העולם הראשונה נאסרו הוראת ההיסטוריה היהודית והוראת השפה העברית בבתי ספר יהודים, ובשנות ה-30, עלייתו של היטלר, 33, בגרמניה, והשפעתו כאין פטריוטיזם, אבל נציונל סוציאליסטי, היהודים נאסרו לעבוד במשרות ממשלתיות ובהוראה, ב-32 צנזורה בתי ספר יהודים בתוכניות שלהם. ודווקא בשנים האלה, גם כן במחקר השוואתי לגבי איראן, אנחנו מגלים מה שקורה באיראן, בטרם 1979, פעילות ציונית אכן נאסרה, מלבד פעילויות הדתיות, משהו אוטונומיה שניתן להם. בשנת 2000 יש לנו אפליה במשרות ממשלתיות ואוניברסיטאות וחברות ציבוריות היה באיראן. אבל בטרם אנחנו מדברים בתקופת הפהלווית 1921 עד 1944,
בתקופת הבן מוחמד רזה שאה פהלווי 1941 או עד 1979, וביניים היה איזשהו הפיכה צבאית 1953 עד ששוב מוחמד רזה שאה חזר לשלטון עם משבר מוצדק, ואתה מגלה את הדברים האלה שהכילו בתקנות נגד יהודים, אפילו אתה מגלה ביתר שאת כל קשר עם סוכן ציוני, גורמים ציונים שממדינת ישראל, אכן אפשר עבירה על החוק, ואפשר להביא אותם לגיא צלמוות מוות לחריגה, אם לא הדברים האלה שמעפילים או מצד שני מפילים תיקים עליהם שפגיעה בביטחון המדינה, מצד מדינה האסלאמית 79, מדינות אסלאמיות וערביות בכללם גם שלטון אנשי הדת באיראן. בהמשך אנחנו, אם אנחנו לבוא ולסכם במחקר השוואתי בין מה שקרה בשנים האלה בין איראן לבין מדינות ערב עד מלחמת העולם הראשונה, מלחמת העולם השנייה, 14 עד 18 ו-39-45, גם במלחמת העולם הראשונה אתה מגלה את האפליות האלה גם בתימן, יש את אכיפת השריעה, הרחבת מעמד, זאת אומרת, החמרה יתר למידה של מעמד הדימי, אנשי חסות שצריכים ג'יזיה לבוא, או בברסית ג'זיה, היו צריכים לבוא ולתת למדינות האלה, אפילו בנות שאיבדו את ההורים שלהם, יכלו לאסלם אותם, ובנות 9 יכלו לקחת לעצמם, כמו מה שהוא מסורת האסלאמית עיישה, בעצם מוחמד, נביא המוסלמים, נשא לאישה את עיישה בת 9. אבל בתימן היה עוד דבר אחד, חרם רבנו גרשום שלא יישאו נשים על נשיהם לא חל שם, ולכן הרשו לעצמם להתחתן יותר מאישה אחת, ולא הייתה נושא של הביגמיה במקום הזה שהיה במדינות אירופה. אבל בתימן אנחנו מוצאים בין 1922 ל-28 גזירות הקשורים להמרת דת, שמאלצים את היתומים היהודים וגירוש היהודים מן הפקודה הציבורית והצבא, ומאוד מעניין שלכן יש את הדבר הזה שהיו נושאים נשים אלמנות שעל מנת שלא ידרדרו, גברים היו נושאים יותר, לפחות 4 נשים בתימן, על מנת להציל את הבנות האלה, על מנת שלא יידרדרו לאסלום בכוח או אסלום בדרך זו או אחרת. אבל מאוד מעניין בסוריה מה קרה. בעקבות מלחמת העולם הראשונה והשנייה, ב-47 נאסר ליהודים לרכוש נכסים, יהודים פוטרו ממשרות ממשלתיות, ב-67 עם מלחמת ששת הימים מוסלמים גם ממונים כמנהלי בתי ספר יהודים, ואת הדברים האלה מאוד מעניין שאחרי מהפכה הישראלית במחקר השוואתי עם איראן אתה מגלה דברים, למשל אתפר, אתהר, כורש, כל בתי ספר היהודים שאכן בנו באיראן, בתי חולים שלהם, למשל ספיר, או שקראנו קנוני חילך, שבגטו האיראני ששירתה את כלל האנשים, אפילו בתקופה של הרוגים ופצועים בזמנו, בזמן המהפכה 78-79, בסופו של דבר גם כן נכנסו את זה לעצמם, הוחרמו לצד המפעלים הקבועים שהיהודים עשו, אם זה מפעלים של אל-קניין, עם מפעלים של אחרים, דניאל פול וכיוצא. אומנם קיבלו את ההתראה מראש, כך שאני ראיתי את פריז נזריאן, יונס נזריאן, בכלל שקיבלו התראה מוקדמת יותר על מנת להוציא כמה שמהר יותר את נכסיהם ולממש את כספיהם ונכסיהם ולהוציא אותם משם, אם זה לישראל, אם זה ניו יורק ולוס אנג'לס, ואכן זכו להוציא את כספיהם יהודים במידת מה,
מאיראן, זאת אומרת, בטרם המהפכה 1979, אבל כך שאני ראיינתי אנשים במחקרי שדה שלי בהוראתו של פרופסור נצר, אתה מגלה שגם משכנו את נכסיהם על מנת לקבל כספים מזומנים ולהוציא אותם, וגם כאן אתה מוצא אותם היהודים שהגיעו לארצות הברית, פחות לישראל. יש את הרעיון שאם, אני חושב, אנשים מעמידים שהגיעו לישראל שניהלו משא ומתן עם האליטה בזמנו הסוציאל דמוקרטית, אם זה רבין ואם זה פרס מצד אחד, מצד שני ניהלו משא ומתן עם בגין, באיזו מידה נכונים לבוא ולהשקיע את כספיהם בארץ, ובכך אמרו להם 50-50, לא הסכימו, 80-20, בסופו של דבר היהודים ראו שלא יכולים להגיע לאיזושהי פעולה בנושא השקעות הכלכליות שלהם בארץ, שהיו מיליארדרים מזמנם, השקיעו את כספם דווקא בארצות נכר וקצת בארץ, והרבה יותר בארצות הברית, וזכו באמת להיות אחד לא רק פדרציות, אלא גם כן קהילות העשירות ביותר והאמיתות, לצד ההלמים שמנו את ביתם מחוץ לארץ ישראל, ובכך להיות לא כנרצות, אבל להיות בסיס לפעילות המסיבית היהודית והשתלבותם בחברה האמריקאית, שאנחנו מגלים הרבה יותר בקהילות האלו, פחות בקהילות למשל קהילות אירופאיות שהגיעו ב-1976, 1776 במהפכה האמריקאית שהגיעו לשם. אתה דור שני, אתה רואה אחרי 45 שנה האיראנים שהגיעו לארצות הברית, ואתה רואה את גם כן קהילות קמות לרוב, אבל בסופו של דבר גם אתה מוצא ביניהם נישואי תערובת, בכך שלא הקימו בתי ספר כמו שצריך, העדיפו להקים קהילות ולגבש את הקהילות מאשר להקים בתי ספר ולקדם את החינוך היהודי בתפוצות בקרב קהילות איראניות. בהמשך אנחנו מגלים בכך במשקל השוואתי בין איראן לבין מרוקו, למשל מה שהיה ב-1956 אחרי היווסדה של מדינת ישראל, עצמאותם של מרוקו, ערביזציה ושיערות ממשלתית, 48-45, 45-48, יהודים גורשו מהתפקידים ממשלתיים, שוב אתה רואה את המהלך, את הדבר הזה, וזה תחת פיקוח בכוונה, שאתה רואה שבזמנו היה ערביזציה, לאומית הערבית, וגם כן קעם, מה שנקרא קהילה ערבית, סוריה ומצרים, אתה מגלה גם מצריזציה. בין 48 ו-50 אחרי היווסדו של מדינת ישראל, ארגונים קהילתיים מצטרפים למסור רשימת החבר'ה שלהם, ו-49 יהודים בעצם שגרו בארמונות המלך פרעה, מגרשים אותם היהודים בהשוואה למה שקרה במצרים. אתה מוצא באיראן בשנים האלה עלייתם של רזה שאה ב-1921. אומנם הם נמצאים בגטאות שלהם, אבל יש להם אוטונומיה משפטית, שלאט לאט עם האמנציפציה יוצאים לאליאנס, מקימים בתי ספר שלהם, וגם כן שותפים למה שקורה באיראן, וגם נישואים של מוחמד רזה פהלווי עם אחותו של פרנס פרוק, או מלך פרוק במצרים. זה היה באמת גולת הכותרת, ובסופו של דבר לא נשכח שמוחמד רזה פהלווי גם כן אחרי שלקה בסרטן, יש אומרים שאכן בהיותו בצרפת הדביקו אותו בדבר הזה, וגם כן הרופא המנתח שלו גם כן שיתף פעולה כדברי מה על מנת להביא אותו למותו. כל זה על רקע משבר הנפט, מה שנקרא נשר האופק 1973, מ$2.5 העלה שאה איראני ל$7.5 לחבית,
ואז זאת אומרת, יצר איזשהו שגשוג כלכלי בקרב האיראנים, ופיתוח כלכלי, אבל מבחינה פוליטית לא הורשו וניסו שאי אפשר להביא את שניהם ביחד, גם את החופש הפוליטי, ובחופש הפוליטי שניתן להם, לבסוף אתה רואה שהמרקסיסטים האסלאמיים עולים, וגם שמאל, וגם כן קרטר מוצא לעצמו, לאחר מכן את הביידן, ויש גם כן את אובמה, שהם בעד החגורה הירוקה של ברז'ינסקי, על מנת לעמוד בבלוק המזרח אל מול הסכנה של ברית המועצות, שפשוט שנים השפיעה על איראן ושכנותיה. בהמשך לכל מה שנאמר, אכן התקנות האלה שהיו בהשוואת במחקרי שדה ובמה שקראת, מצבם של גירוש, של גטואיזציה ומדינות ערב ואסלאם, יחד עם זאת באיראן אחרי 1979, בתוניס גם כן יש לנו את ב-58, יש לנו את החוקים מבחינה משפטית, הקהילות בעצם הוחלפו על ידי ועדת הארעיות של הפולחן היהודי, והמעמד האישי של יהודים באוטונומיה משפטית מתבטלת, אם זה היה 58, ב-56 יש לנו את העצמאותה של טוניסיה וטוניסיפיקציה של ממשלתית, מאשר מה שהם קיבלו, ומלחמה שלהם, אפשר לומר, מלחמת העצמאות שלהם כנגד הצרפתים. בטורקיה, הטורקים הצעירים, 1923, מלחמת העולם הראשונה עד 45, יש לנו ב-45 כמו גדודי עבודה בצבא למגויסים הלא מוסלמים, וכך גם באיראן הוגשו אחרי מלחמת העולם הראשונה, הולכים שותפים, לא רק כמשכילים ואנשים שעסקו באליאנס, הם בתי ספר הנאורים מתקדמים ביותר, גם האוצר התורה הוקם לצידו, עם הרב יצחק הכהן וגם כן הרב יהושע נתנאלי וגם חכם בן חיים, וכל אלה בהשראתם של מה שנקרא חכם פילוסוף שהשפיע עליהם, ומאידך גם כן הקשרים עם ג'ויד, כתבים שאכן מצאנו אותם על הקומוניסטים היהודים שבאיראן, שאתם כותבים את דבריהם נגד יהושע נתנאל בכך שהוא הקים את אוצר התורה, ואלה הנאורים סוציאל דמוקרטיים, איך שמכנים הקומוניסטים היהודים, הם ראו כאין את הבורגנות היהודית בקרב האיראנים, שאלו שהקימו מוסדות החינוך היהודים כמו הרב נתנאלי, יצחק לוי, יחד עם זאת חכם זרגרי וחכם בן חיים באיראן. ולאחר מכן שהם הגיעו לארצות הברית, בארצות הברית החל תהליך כיבוש אחר, אמריקניזציה, וגם כן בקהילות שהם בנו לעצמם, אנחנו מוצאים את הרבנים מבלטימור, בתים מחב"ד, ומעטים ביותר, אם אפשר לומר, הרב אליהו בן חיים, שהוא נמצא בארצות הברית בגרייט נק, שהוא גידש את הקהילה היהודית שם, שהוא בעצמו בוגר פורת יוסף ובוגר צנחנים, אבל לרוב היהודים, זאת אומרת הרבנים שלהם, ההנהגה הציבורית שלהם, לא רק שלא יודעים עברית, אלא גם כן מלבד הקהילה זה משהו בפני עצמו, לרוב גם מקושרים עם ישראל, ברשות כתובה מקושרים מההנהגה הציבורית, אבל בסופו של דבר השקעה של המשאבים מלמען המשאבים, בוכרים מלמען הבוכרים, אבל הטהרנים הם תורמים לכולם יותר מאשר תורמים לגיבוש הקהילה שלהם, עליו שיש לנו מעל 26 קהילות בוואלי, בלוס אנג'לס, רק בוואלי, זאת אומרת, מדובר ב-70 קהילות וארגונים בכל רחבי ניו יורק ולוס אנג'לס, שגיבשו ובנו עצמם את הקהילות האלה. אבל שונה לחלוטין מה שקרה בקהילה משהדית, ב-JCC יש לנו את הנוער המגובש יותר,
העסקים המשותפים ביותר, ויותר חשיבה, יותר שיתופית, סוציאליסטית, או בר מצווה, בת מצווה שמארגנים בהמוניהם, מגיעים מטוסים לפה, ובעצם יחד עם זאת הרב פנחס זביחי, הרב זביחי גם כן שפועלים ועושים למען הקהילה שלהם, וגם כן הם רואים בכך דבר נפלא ביותר, שכולם יחד עושים דבר אחד, זה דבר נעלה ביותר במחקרים שעשינו בהוראתו של פרופסור נצר, בקהילות האלה אתה מגלה את המודל הסורי הלבי באושן פארקווי, דווקא בקהילות המשהדיות, זה דבר נעלה ביותר, שאולי במאמרים שהוא פרסם אצל יוסף שהרי, מה שנקרא בשופר, וגם שופר לוס אנג'לס, דברים פורסמו, יחד עם זאת גם במאמרים בצ'שמנדל שדרוש וחרי פורסמו, אבל לצערי הדברים האלה לא נמצא בידי החוקרים שיכולים לחקור את הנושאים האלה ולפתוח, כיוון שחלקם, שופר למשל, על ידי מאמצים של דוקטור פי נזר סורקו ודביג'אן חלילי, עכשיו הוצאו לאור בתור דפוס, שהחוקרים יכולים לעיין, אבל מאמרים של פרופסור נצר בנושאים האלה, שממש חשובים ביותר ויקרים לנו, נמצא בידי דרוש פרחרי וצ'שמנדרס עד עכשיו לא יצאו לאור, אלא בזמנם שיצאו לאור שחולקו בין האנשים. אם יש עותקים, אז באמת זו יוזמה ברוכה ביותר לסרוק אותם ולהרשות שיגיע לכלל הציבור בנושאים האלה. עד כה חלק הראשון של